מה שהמוזיקה הזאת עושה לחובבי הספורט בעולם. למי שלא יודע, מדובר באות, הסמל המסחרי של ליגת האלופות אם תרצו. טורניר הכדורגל האיכותי, המרתק והיוקרתי ביותר בעולם הכדורגל למועדונים. אולפן ליגת האלופות בערוץ הספורט מצליח מזה למעלה מעשור להביא לצופים בבית את אותה איכות, אותה יוקרה, ישר למסך הטלוויזיה. בנבחרת המנצחת של ערוץ הספורט קיבצו את האנשים שהיום נחשבים לטובי השדרים והפרשנים בארץ. אבי מלר, נדב יעקבי ואיציק זוהר. אך עם זאת, כולם מסכימים שהאיש שמנצח על כל התזמורת הוא מודי ברון. מודי הוא רונלדיניו, כי הוא מביא איתו את כל הקסם, היופי והשנינות. תקליטורה החדש של להקת טיפקס, כן? תקליט טיפקס, תקליטור טיפקסטור, יפה. בלי מודי ברון, שום דבר ממה שקורה כאן לא היה מתרחש. כי מודי לקח בעצם את האולפן, את כל מי שמסביב, ולקח את הכל לכיוון אחר. אוקיי, תודה רבה לך על ה... אם לא הכבוד למודי ברון, ויש כבוד, עושה רושם שהקסם שמתרחש על המסך שלנו אחת לשבוע מגיע גם ממקומות אחרים. למשל, חדרי העריכה. הכתבות המצוינות שנערכות באולפני ערוץ הספורט שולחות אותנו הצופים, יחד עם מודי, אל המקומות הקסומים של ארץ האלופות. השעה מוקדמת עכשיו, בואו נגיש עכשיו לילדים שבינינו סיפור לפני השינה. הענק וגנו, אדריה ואנו. מאוד ברור שבעצם מה שעושה את אולפן ליגת האלופות זה בכלל הכתבות. ההקשרים קודם כל בין הכדורגל לכל מיני עולמות, לעולמות מדעיים, לעולמות תרבותיים, הנוכחות של המוזיקה, שנורא חזקה, לא רק בהופעות אחרי, אלא בכל הדבר. בוא, מוזיקה, בוא נסחפנו, מה אנחנו שומעים? זה הרבה יותר מה שנעשה קומה מעלינו בחדרי העריכה, אנחנו רק, אתה יודע, נהנים מזה, באים על הזנב. נוצרת פה בין היתר גם תרבות טלוויזיה אחרת, טלוויזיית ספורט כמובן. ויכול להיות שאנחנו פה גם מקרינים הלאה, אפילו לערוצים אחרים, לא אולי, בטוח, שמבינים שזה לא רק לשדר את המשחק, זה הרבה מעבר לזה. תשמע, עכשיו חזרתי ממוסקבה, אז את ליגת האלופות אתמול ראיתי עם האולפן המוסקבאי. יושבים שלושה, מרוחקים, קרים, מדברים אחד עם השני. אני לא מכיר את השפה, לא יודע מי הם מה. אבל להשוות את זה לחום, לכיף, לאהבה, זה לא דומה, זה חוויה של טלוויזיה. בערוץ הספורט האיכות היא באמת לא מילה גסה. עם הגישה החדשנית של הערוץ כולו כלפי המשחק, הספורט וכלפי הצופים, הם מצליחים להגדיר מחדש את המושג תרבות כדורגל. המסר שלנו, לא שעשינו את זה באופן מודע, הוא לקחת את הכל בפרופורציות, זאת אומרת, זה ספורט, זה כדורגל, אנחנו מאוד אוהבים את זה. בתוך המשחק אנחנו גם יכולים לצעוק ולהשתגע ולהשתולל, לא בשידור, אבל בפנים, בלב. אבל בסך הכל זה ספורט, זה כיף, וזה כל העניין. כאילו הופך את הספורט ממשהו שהוא היה נמוך במרכאות, או נתפס אצל חלק מהאנשים, או בטח אצל הרבה נשים, כנמוך למשהו שהוא פתאום איכותי. אחד הדברים הנפלאים שקרו פה בערוץ הספורט זה שאנחנו מנסים מאוד מאוד לשמור על רמה, לא לרדת נמוך מדי, לא למצוא מכנה משותף שיתאים כביכול למקומות שלא נעימים לנו, ואתה יודע מה? אליטיסטים. מאשימים אותם שאנחנו אליטיסטים בליגת האלופות. אוקיי, קונה את ההשמעה הזאת. כן אליטיסטים, לא אליטיסטים. גם בערוץ הספורט יודעים שעם כל הקסם שהם מביאים, בכדורגל לא משנה איך תסובב אותו, כדור נשאר כדור. כל הטריק הוא שזה בסופו של דבר לא עליך, זאת אומרת כל הדבר הזה הוא רק ביי פרודקט שבאמת יושב על הכדורגל. זאת אומרת ההצגה היא לא, אנחנו רק להקת חימום.